משהו בביתר שלא היה הרבה זמן, אני מריח את זה באנרגיות, אני מריח את זה בחוץ. איזה כיף להיות שחקן ביתר, יונתן? לא היית. לא הייתי, לא. כנראה שגם לא יהיה. איזה אנרגיה. אבל איזה כיף להיות שחקן שביתר מצליחה. כן, ברור. אז כל הזמן אומרים לי, היית בביתר שהצליחה, אז לא הרגשת את ביתר שהיא פחות שהיא דהויה והפרפרה. אז זה קשה, אז זה אנרגיות וזה טירוף, זה כל מקום שאתה הולך, זה... אתה יודע, הם באים לבלומפילד, 20,000, צהוב שחור. עכשיו בביתר זה לא מעודדים רק מאחורי השער, או בביתר שבאים 20,000, זה 20,000, שמעודדים בצורה היסטרית, והיום להיות שחקן ביתר, זה כיף לקום בבוקר. אתה שותה קפה בבוקר, אתה אוכל ארוחת בוקר, אתה אומר כשחקן, ברור עכשיו, זה רגעים גדולים, גם לאלמוג וגם ברק, ואם הם ימשיכו מהתנופה הזאת, זה הולך להיות עונם. ביתר כרגע נראית מרעננת, עם כדורגל שמח. זה נכון שיש לה עוד בעיה בהגנה, שהיא צריכה לפתור אותה, כי אם היא לא תפתור את זה במשחקים הקשים, החזקים,